האיפור הסופי שלי לתחרות. טוב, אז היי לכולם. היום בסרטון אני הולכת להראות לכם איפור שאני הולכת לעשות לתחרות. אני בינתיים מתאמנת על זה כי אני רוצה שיצא לי הכי טוב באותו יום. ויש לי הרי שתי תחרויות, התאמו מהגולגול. יש לי שתי תחרויות ואני מנסה היום איפור לתחרות של הספורט, שזה ביום שישי הבא. עכשיו אני לא פיוטרית או משהו, אבל יש לי ניסיון קצת מהתחרויות. ואני די טובה בזה. אז אני הולכת לעשות עכשיו ניסיון, לראות איך יצא לי, ויאללה שיהיה לנו בהצלחה. אני מתחילה מלהכין את הפנים שלי, אז אני שמה על הפנים. ממש קצת. ונעשה קצת עם הספוג. עכשיו אם אני עושה טעויות או משהו, לא לצעוק עליי, אני באמת לא מאפרת, אבל אני קצת יודעת, אני נראה לי יודעת מה אני עושה. אוקיי. אבל נספוג את זה קצת. אני לוקחת את המייקאפ, ואני הולכת לשים ממש קצת, טיפה מתחת לעין, כאילו כמו שאני עושה עם קונסילר, בגדול. ופה, פה, מצע. ככה, ונתחיל לטשטש. אני ממש מתרגשת לתחרות, גם קצת שמתי על עצמי אחריויות, כי אני הולכת גם לעשות שיער ואיפור לכמה בנות שם, וגם אני מגישה תלמידה שלי באותו יום שאני מתחרה, ואני מקווה שהכל כזה ילך טוב ושלא יהיה יותר מדי סטרס, אבל בגדול זו חוויה ממש כיפית. וזה ממש כיף להתכונן למשהו, כאילו איזושהי תקופה, ואז היעד מגיע, וזה מרגש כל פעם. ואני כל הזמן רוצה כאילו לא להיות בלחץ לפני הדברים האלה, אבל לא משנה כמה אני עובדת על עצמי, אני תמיד אהיה בלחץ. למרות שאני כבר כאילו עושה את זה הרבה זמן, זה לא עובר. אבל יש בזה משהו כיפי, נראה לי זה כל הקטע. עכשיו, אני לא אוהבת לעשות כאילו כיסוי כבד מדי, אני אוהבת שזה ממש טבעי, גם אם זה להופעה ותחרות. מעניין אותי לדעת, מי שרואה את זה, אם מישהו פה מתאמן באיזשהו ספורט תחרותי מקצועי, ואם כן, אז תגידו לי אם אתם עושים בעצמכם את הדברים של התחרויות, נגיד כאילו האיפור שיער וכל זה, או שאתם לוקחים מישהו שעושה לכם, או אם אתם בנבחרות וכאלה, אז בטח המאמנים או האנשים האחרים כאילו דואגים לזה, אז זה ממש מעניין, כי בספורט שלנו כרגע הכל כזה פרטני, כולם עושים את זה או בעצמם, אבל כנראה בעתיד אני אולי אעשה את זה לתלמידות שלי הילדות. אני ממש רוצה לפתח את זה מגיל קטן, ושיהיה לי נבחרת גדולה של בנות שמתחרות בארץ ובחול, וזה המטרה שלי בסוף. כמובן שאני אמשיך לאמן בוגרים והכל, אבל גם אני ממש רוצה לפתח דור צעיר, כי אני מאמינה בספורט הזה, ואני מאמינה שכאילו זה יכול להתקדם ולהיות במקום ממש ממש חזק וטוב בארץ, ובעולם זה כבר אנחנו מתקדמים ממש, ובטוח זה יהיה ספורט אולימפי. כאילו אם זה לא ספורט אולימפי, אז אני לא יודעת מה. עושה גם כזה לעין, כדי שיהיה לי בסיס אחר כך לצלליות. תראו אותי. מבינה? אוקיי, ככה.
רואה. ומה יהיה עם החדשקון הזה? טוב, זה יש לנו. עכשיו אני רוצה קצת לעשות את הקונטור וגם הערות בפנים. אז אני לוקחת איזה קונסילר שהוא ממש בהיר בשבילי. קצת מתחת לעיניים וקצת ממשיך, כי אני אוהבת שיש כזה הערכה של העין. שזה ממשיך גם פה ובאמצע ובגשר של האף עד לנקודה הזו. טיפה כזה. פה, כאן, כאן, קצת. אז אני אטשטש. וכאן. אוקיי. ולקונטור יש לי את הסטיק הזה. וואי, אני כבר לא זוכרת מאיפה, ואני ממש אוהבת אותו. אני אעשה מתחת ליערות. בעצמות, באף. ולמה אתם תראו איך הכל מתחבר. עכשיו אני נראית כאילו לפורים, כמו האייל הזה שעושים, אבל לא נורא, קצת פה, אבל לא יותר מדי כי זה קצת כהה. כי למי היה הזמן ללכת לים בקיץ הזה? לא לי. ואני אוהבת לעשות כאילו קצת פה, כי אז עוד מעט אתם תראו. אוקיי, עכשיו נטשטש כזה. נתחיל מאלה כהערות. פה והחוצה. אולי עשיתי טעות, עשיתי את הצללות וההערות ביחד, אבל אני מסתדר. כל פעם יש לי אסטרטגיה אחרת. אוקיי. אחרי זה אני אטשטש קצת יותר, בינתיים אני רק עוברת ממש בקטנה. ככה מסביב לאף. פה בכלל, לא תשתשתי בכלל. אוקיי. עכשיו את הצללות. ופה. ואני מושכת את זה כאילו גם קצת לצוואר, שזה לא יראה מנותק. באף. ככה. ופה. ואני עושה כזה, למרות שאין לי הרבה חומר. אוקיי, פה לעיניים. אולי נקרב אתכם רגע קצת. לעיניים. והחוצה. ואת אלה קצת בסיבוב.
החוצה. אוקיי, עכשיו אני אקח פודרה, יש לי כאילו קצת פודרה ורודה. אני שמה קצת מתחת לעיניים. ובעין השנייה. וגם בצד האף. וקצת פה. אוקיי. טוב, אני מתחילה עכשיו עם העיניים. לתחרות של הספורט אני צריכה משהו יחסית עדין, אז אני עושה קצת כאילו צבעים חומים כאלה ומעושן, אבל ממש ממש עדין, ואודם אדום ואייליינר. יש את במפרשת הזו. ואני לוקחת מהפלטה הזאת את הכהה, אבל לא הכי. אני שמה אותו כאילו תופחת כזה בקצה, וקצת כלפי מעלה. עכשיו עוד מעט אני אטשטש, אני עושה אותו דבר בצד השני. וואי, ויש לי עניין כזה שאני ממש רגישה בעיניים, ומלא מלא פלטות פשוט גורמות לי לבכות, ממש, כל הזמן. אז ממש דברים ספציפיים או איפור ספציפי טוב לי, אבל לא הכל. אוקיי, אני אטשטש את זה, לא לדאוג. אוקיי, זה ו... אוקיי. עכשיו אני לוקחת את הביוטי בלנדר הפיצי, קצת תופחת, נכנסת פנימה והחוצה קצת. ואותו דבר בעין השנייה.
חוזרת למברשת הקודמת, ואני עושה את זה עוד קצת בזווית והחוצה פה. ואותו דבר כאן. אוקיי. עכשיו אני לוקחת אחד שהוא טיפה יותר כהה, ואני עוברת עליו קצת יותר פנימה, שישתלב איתו. טשטש. אוקיי, אני אוהבת, אבל כן חסר לי עוד טיפה החוצה. אני אקח את הבהיר יותר, אני אמשיך עוד קצת לכיוון הבחוץ, לפה ופנימה וקצת החוצה. ועוד אני אטשטש את זה, וצד שני בא בחוץ, קצת פנימה. אוקיי. אוקיי, ופשוט ככה קצת החוצה. וגם פה. אוקיי, צד שני גם פנימה והחוצה. ואני הכנסתי עם זה אפילו עוד קצת כזה, גם בצד השני. אוקיי. עכשיו עשיתי כאילו רק את המסגרת, ואני רוצה לעשות כאילו בפנים. שזה יתפוס לי את הצללית יותר טוב. נעשה גם בצד השני, זה יהיה בסיס כזה לצלליות. אוקיי. טשטש, קצת ככה. גם בפנים, קצת החוצה. אוקיי, צד שני, בפנים. ולא יותר מדי על הצללה שעשיתי, ממש בקטנה. זאת וזאת קצת ביחד. ואני שמה פשוט באמצע. אותו דבר צד שני. קצת
קצת יותר מהבעיר עוד הפעם. ואותו דבר פה. קצת מעל. אוקיי, עכשיו יש לי כמו איילייטר כזה פה, אז אני משתמשת בו. בחלק הפנימי וכאילו קצת החוצה. גם עם זה, חלק הפנימי והחוצה. זה בינתיים. אוקיי, חזרתי. אז זה הלך לי יותר טוב ממה שציפיתי. וקצת לעשות הצללה כזה בחוץ עם שחור. טוב, אני אנקה את זה עד השני. כאילו קצת לחבר את זה ורגע נטשטש. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד קצת להיכנס פנימה והחוצה. לטשטש ופנימה החוצה. רגע, אני מתה על הפלטה הזאת, אני אראה לכם. אז אני לוקחת את זאת, ואני שמה קצת עם האצבע, ואני רוצה לשים את זה בחלק האמצעי, ובחלק האמצעי. אני אעשה את זה עוד פעם, קצת פה, ונטשטש עם המברשת הזאת. רגע, אוקיי, צד שני. אוקיי, יש לי את המסקרה הזאת של דורי, של קטריס. היא עושה ריסים ממש עדינים ויפים. אני עושה ממש כאילו בחיצוני. וגם בצד השני. רגע. והצד הזה לא הולך. וואי, במצלמה זה נראה מה זה עדין, וכאילו במציאות זה קיצוני. כאילו צלליות, אבל אני עוברת עליו ושמה מזה סומק. וואי, בטח אם מהפרוט רואות אותי, אלוהים שמו. תהיו נחמדות, סתם. ואמצע קצת. ואני אוהבת את זה, זה כיף לי, מה אכפת לי? אוקיי. וצד שני. ובאף. וככה לחבר. אני אוהבת עוד קצת, וטיפה עם זה של הנצנצים שייתן ברק, ואני אולי עם זה למעלה. קצת לחבר את הכל. יפה. לא רוצה too much. אני אקח מהכי בהיר. ממש בקטנה. ככה. קצת פה. קצת לפה. ובמצח נצח שלנו.
למרות שאין לי מישהו עם המצח שלי, אבל שיהיה כזה. אני אוהבת. טוב, עכשיו של לנקום, אני אוהבת אותו, בואו ננסה. מקסימום מוחקים, לא. אני מטש, רגע, אני חוזרת אליכם. טוב, עכשיו זה נראה ממש מוזר, אבל אני פשוט תחמתי עם האודם מבחוץ. אני אשים אותו באמצע. רגע. נראה לי זה עבד. כן, זה עבד, ויש לי כמו גלוס כזה, שאני שמה פשוט מעל, וזה עושה הכל יותר יפה. וואי, ודבר סופר חשוב ששכחתי, זה הגבות שלי. אז אני משתמשת בכזה ג'ל הגבות של לוריאל, ואני מסדרת אותן, פשוט מרימה אותן ומסרקת החוצה. אולי אני טיפה כאילו יעבור עליהן. רגע. וואי, אני מתחילה לדמוע. אין, העיניים שלי זה נושא רגיש. היא מפה, אני לא מתאפרת ביום יום, וכל פעם שכאילו אני עושה את זה, אז זה עוד יותר מפעיל את זה. טוב, כזה. שנייה, אני אראה לכם את האיפור הזה, יצא יפה. רגע. טוב, עברתי למקלחת, אז תסתכלו מכאן. אז זה האיפור הסופי שלי לתחרות. בטוח כאילו באותו יום יצא לי קצת שונה, וזה כל פעם כזה אני מאלתרת. אבל אני די ממוצע, וואי, אני נראית כל כך יפה. לא יפה, גם יפה, אבל יפה. יאללה, ביי בשוק.